בעזרת השם, בסרטון הנוכחי רציתי להגיד כמה דברים על המציאות העקומה הפוליטית שאנחנו נמצאים בה, שבו אנחנו רואים את מדינת ישראל הולכת לאבדון פוליטי, בגלל שאדון נפתלי בנט ואיילת שקד וכל מפלגתם, כל החברים שם, מתן כהנא וכל החבורה שם שתומכת בנפתלי בנט, כמה שאריות שנשארו מהבית היהודי, כל החבורה הזאת מוכנים לצערנו לעשות מעשה שלא יעשה, מעשה של עזיבת לגמרי, לא רק של ערכים, אלא עזיבת דרכם שבזכות אותו דרך כביכול נבחרו כנציגי ציבור. שנים רבות נפתלי בנט, איילת שקד וכל החבורה שם בימינה מכרו את עצמם כאנשי ימין בעיקר, ואפילו אנשי ימין לכאורה יותר ימין מהליכוד. לא ייתכן שהם נותנים היום במה כזאת לקיום ממשלת שמאל, ואנחנו אומרים את הדברים כמו שהם. המסה התקשורת השמאלנית מגדירה את זה כממשלת שינוי או ריפוי, במילים אחרות זה ממשלת שמאל. ומוכנים לשבת בממשלת שמאל ביחד עם מרץ, ביחד עם מיכאלי ממפלגת העבודה, מרב מיכאלי, הם יכולים לשבת ביחד עם אותו יאיר לפיד, הם יכולים לשבת שם אפילו בתמיכה בעקיפין או לא בעקיפין של המשותפת ושל הבס, של רעם. עכשיו המצב הוא כזה, האמת היא, אנחנו, אנשי ימין, אנשים שמאמינים בעקרונות שלנו, בעם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל, ואני אישית בוחר של עוצמה יהודית שנים רבות, ואני זוכר כמה פעמים, אבל כמה פעמים בעבר, אנשי עוצמה יהודית, כולל דוקטור מיכאל בן ארי, כולל חבר כנסת איתמר בן גביר, כמה פעמים הזהירו והזהרנו את הציבור כלפי נפתלי בנט, כלפי איילת שקד, כלפי מפלגת ימינה. דרך אגב, אנחנו הזהרנו את הציבור שנים רבות לפני גם כלפי אביגדור ליברמן. ואפילו הזהרנו את הציבור גם כלפי אריאל שרון לפני ההתנתקות, לפני הגירוש הנורא. אבל מה העניין? שכל פעם אותו ציבור, אותו ציבור של ימין, אותו ציבור הנאמן, לא רוצה לשמוע. רוצה להיות באשליות. אבל הסימנים היו שם. ברית לפיד בנט זה לא משהו חדש. הסימנים היו כבר שם, כבר מזמן. הבעיה היא שיש אנשים שלא רוצים להיות לסימנים. כי קשה להם. והיום כולנו אוכלים אותה. כמו שדוקטור מיכאל בן ארי אמר, באותו רגע שנפתלי בנט נכנס לפוליטיקה דרך הבית היהודי של אותם ימים, והיו שם אנשים בציונות הדתית של פעם, שהם שמחו מאוד, לא רק הרס את אותה מפלגה, שהייתה נקראת הבית היהודי, היום לא נשאר שום דבר תכלס ממנה. אבל היום הולך להרוס לא רק את הבית היהודי, שהוא הסתמס וזרק, היום הולך להרוס את כל המפעל של הימין, של השלטון של הימין. ותראו, אנחנו כאנשי ימין, גם אנשים עם הרבה ביקורת על ראש הממשלה בנימין נתניהו. אנחנו עם הרבה ביקורת כלפי הליכוד. וכולם יודעים את זה. אלא מה? צריכים לשים את הדברים על השולחן. והדברים פשוטים, בנימין נתניהו, לטוב ולרע, הוא עד היום הזה ראש ממשלת ישראל עם 30 מנדטים. הליכוד ברשותו קיבל 30 מנדטים. לא ייתכן שנפתלי בנט רק עם 7 מנדטים רוצה להיות ראש ממשלה. וזה בחיבור עם השמאל הקיצוני ועם העזרה מבחוץ של תומכי טרור. לא ייתכן. אם כן, המפלגת ציונות הדתית של היום, ברשות בצלאל סמוטריץ, גם היא יש לה היום 7 מנדטים,
אנחנו באנו ודרשנו להיות ראשי ממשלה, שסמוטריץ' או שבן גביר יהיו ראשי ממשלה? מה פתאום? מה פתאום? אז יש פה בעייתיות מאוד גדולה, ונכון, צריכים לתקן את הזיוף של, לפעמים של מפלגת הליכוד, וצריכים לתקן את הזיוף לפעמים של ביבי, אבל איך מתקנים את זה? מתקנים את זה עם ממשלה, עם מרץ, עם מפלגת העבודה, עם יאיר לפיד, עם העזרה של המשותפת והבאס, לא לשקר את האנשים. ואפילו בשעות האלו, שאנחנו מתקרבים לצערנו לממשלת שמאל קיצונית, בזמן הזה דווקא אנחנו שומעים שבנימין נתניהו נותן את האפשרות גם לסער, לגדעון סער וגם לנפתלי בנט לחזור הביתה. לצערנו הם לא חוזרים. לצערנו הם לא חוזרים ומוכנים, גם נפתלי בנט, הילד שקד וכל מפלגת ימינה וכולל גם גדעון סער ואביגדור ליברמן, מוכנים לסבת עם השמאל הקיצוני. אני דווקא חושב שבין כך ובין כך, הכל לטובה, כמובן, בעזרת השם, וממשלה כזאת, ממשלת עקומה כזאת, כמובן היא לא תצליח ללכת לשום מקום, ממשלה כזאת תיפול מאוד מהר, ואז הימין הפטריוטי, הימין היהודי, העם היהודי הגאה בארץ ישראל, במדינת ישראל, האנשים אוהבי מסורת, אוהבי דת ואמונה, אוהבי ישראל, עמך ישראל, העם הזה, הימין האמיתי והאידיאולוגי, יחזור לסלטון. יחזור לסלטון בכוח עוד יותר חזק. כאשר אנשים אמיתיים, אנשים של ערכים אמיתיים, אנשים שאתה יודע שהם ימין עד הסוף, והם אנשים שהם לא יבגדו בערכים שלהם. אנשים כאלו, הם יובילו את הציבור לניצחון, ולא אנשים כמו נפתלי בנט, גדעון סער, גברת הילד שקד, או אביגדור ליברמן, שאני מקווה שבזמן שיבוא, לעתיד לבוא, אנשים האלו ימחקו מהפוליטיקה, מהמפת הפוליטית, כאשר הציבור יסתובב להם, הציבור הימיני האמיתי יסובב להם את הגב, ויסלוח אותם לבית שלהם, ביחד עם השמאל הקיצוני שכל כך רוצים להרוס כל דבר טוב מבחינת תפיסת יהודית וציונית במדינה הזאת. לא ייתכן שנפתלי בנט מוכן לשבת, מפלגת מרץ היא מוכנה והיא מסכימה לשלוח את הצבא שלנו ואת החיילים שלנו לפשיעי מלחמה בחג. לא ייתכן דבר כזה. לא ייתכן שנפתלי בנט מוכנים לשבת עם מירב מיכאלי, שבעבר היא התכוונה בצורה כזאת או אחרת שצעירי ישראל לא ילכו לשרת בצבא. לא ייתכן שנפתלי בנט יישב ביחד עם יאיר לפיד, אותו יאיר לפיד שטיפה אחרי ההתנתקות, אחרי הגירוש הנורא ב-2005, קיץ 2005, מגוש קטיף וצפון השומרון, כתב מאמר נבזה בידיעות אחרונות, שבו הוא כתב, עשינו את זה לא על מנת שיהיה פה שלום, לא יהיה שלום, כבר אז. לא על מנת שיהיה ביטחון, לא יהיה ביטחון, אלא עשינו את זה על מנת ללמד את המתנחלים שהחוק של המדינה, כמו שהוא מגדיר את זה, הוא מעל חוק התורה. זה היה פחות או יותר מה שיאיר לפיד התכוון. ועם אותו בן אדם, היום נפתלי בנט, כן? מוכן לשבת איתו לאותה ממשלה. ומאפרים את כל ההבטחות כמובן לפני הבחירות שלהם. אבל אנחנו פה, העם הימיני האמיתי, על מנת לחזק את הימין האמיתי, גם לבחירות הבאות, לחזק אנשים כמו בצלאל סמוטריץ', לחזק אנשים כמו איתמר בן גביר. בעזרת השם, נעשה ונצליח.